הערב בטנא המיוחד לשבועות, נינט בוחרת את נערת הרוק החדשה שלה. קוראים לה איה, ויש לה פה גדול. נינט היא הכלבה האהובה עליי. לדעתי ההבטחה הבאה בתחום המוזיקה זו בחורה בשם איה דבי. בחורה שאני זוכרת בפעם הראשונה שראיתי אותה, זה היה... הייתי אצל חברים וככה הטלוויזיה הייתה דלוקה על 24. קלטתי בטלוויזיה פתאום איזו בחורה עם ביצים כאלה, עם גיטרה חשמלית, כזאת קטנה, אל תרגיעי אותי איה, זאת האמת, כפרה עלייך. והיא נותנת בראש, אבל ברמה שאני ממש השתקתי את כל החברים, אמרתי, תגבירו, תגבירו רגע. אני חושבת שהיא פשוט מוכשרת בטירוף. ממש, יש לה טקסטים מאוד חדים וישירים, והיא רוק'נ'רול אמיתי. נורא בא לי שנעשה משהו ביחד. מאחלת לה שתגיע רחוק, מאוד רחוק. אני רוצה לשכב עם החברה החדשה שלך. נינט אמרה עליך שאת בחורה קטנה עם ביצים גדולות, מה יש לך להגיד על זה? אני רואה פה ציצים ענקיים, הביצים, כאילו, אני לא רואה אותם, אבל אני מאמינה למה שנינט אומרת. איה זהבי פייגלין יכולה להרשות לעצמה דברים שנינט החשופה תמיד לא יכולה, למשל לשיר רוק'נ'רול בלי לדפוק חשבון. נינט היא מלכה, והיא הכלבה האהובה עליי במדינה. סתם, מה קשור? בדיחות פרטיות. זה לנינט עכשיו, זה לא אלייך, ואתם לא צריכים להבין כל דבר. נינט, אני אוהבת אותך, נשמה. איך הגבת לזה שהתקשרה אלייך פתאום? לא, אני כאילו עשיתי... ככה זה היה. כאילו, הייתי בטוחה ש... שאיזה אחת מהחברות שלי מתקשרת מהצבא ועובדת עליי, כאילו. ואז פתאום... אמרתי, רגע, זה כאילו, יש מצב. אבל גם איה חולמת בסוד להיות נינט הבאה אחרת, איך מצאנו אותה באודישנים לנבחרת החדשה של כוכב נולד. אני מאחלת לך שתצליח תמיד מקום ראשון. זה היה פשוט נהדר, זה החזיק אותי ויכולתי להקשיב לך הלאה והלאה. גם אם תיכנס לנבחרת, לא שהיא התכוונה לעשות את זה, היא לא תהפוך למאמי הלאומית הבאה. אמן שזה לא יקרה. היית מחליפה חיים עם נינט לשבוע? וואו, שבשבוע של נינט אני לא אעמוד מבחינת הסטרס, אני לא הייתי עומדת בזה. למה לא? קשה להיות נינט נראה לך? ברור. אני באמת חושבת שלא הייתי מחזיקה שבוע, הייתי מתאשפזת, באמת. יודעת שזה מה שאת חושבת? ברור. היה עובדת עם ההרכב כל החתיכים אצלי, שלושה בוגרי רימון שחברו לצורך תחרות רוק רימון, זכו במקום הראשון ונשארו יחד. השם של הלהקה, כל החתיכים אצלי, מאיפה זה הגיע? זה היה בדיחה, כי כאילו אמרתי לעצמי, טוב, אין סיכוי, אבל לפחות אם יהיה לי שם מגניב, כאילו לפחות כל החתיכים אצלי, אז אם השירים גרועים, אז מחבט לי. את מבלה ביחד עם שלושה גברים חתיכים כל היום, לא קרה משהו מאחורי הקלעי? אנחנו אומרת, יש כאילו, זה פקל כל חזרה שנייה, לסיים אותה באורגיה. לא תמיד אני נמצאת באורגיה. איפה נראה אתכם עוד 5 שנים? מאושרים מאוד, הרבה קוק, זונות לבנים, מה שהם רוצים, דוגמניות. אני מקווה פשוט להיות מאושרת.